בעזרת השם, השבוע בפרשה, פרשת ראה אומרת לנו התורה, נתון תיתן לו ולא ירא לבבך ותדחה לו. תדע לך, בא אליך מישהו עני, תן לו. תן לו מכל הלב. ולא רק זה, אל ירא לבבך ותדחה לו. תן לו את זה מכל הלב. תדע לך, זה בסדר. אתם יודעים, פעם היו שני יהודים שהחבר'ה האלה סגרו שידוך. שניהם היו עשירים, שניהם היו עם כסף, החבר'ה שיתחו את הבן ואת הבת והתחייבו כל אחד סכום של מיליון דולר. לא חולף חודש מהשידוך, ואחד החבר'ה שם התרסק לגמרי, לא היה לו שקל. הוא ניגש למחור, אמר לו, תקשיב טוב, אני יודע שהתחייבתי לך לפני חודש ומשהו שאנחנו הולכים לשדך את הילדים ואני הולך לתת מיליון דולר, אבל אין לי מאיפה לתת. והשידוך ממשיך. הוא אומר לו, מה זאת אומרת, השידוך ממשיך. כל הסיפור של השידוך זה שאתה נותן כסף ואני נותן כסף. אם אתה לא נותן, אז אין שידוך. אמר לו, תקשיב טוב, אני לא נותן, והשידוך ממשיך. אמר לו, תקשיב טוב, אני לא רוצה לריב איתך, בשביל זה יש רב. אמר לו, אין בעיה, לך לרב. אני מבחינתי, השידוך ממשיך. הבחור ניגש אליו, כבוד הרב, תקשיב, אני לא מוכן. מה זה צריך להיות? התחייבנו כל אחד מיליון דולר, אני לא מוכן. אני לא מוכן, אני רוצה, בבקשה, שהוא ייתן מה שצריך, אם לא, אני רוצה לבטל את השידוך. הרב אמר לו, מה, באמת, זה הסיפור, מה לא קורה? אמר לו, תדע לך, יש לך מזל גדול שאתה הגעת לפה. יש לך מזל גדול. תראה, אבל עכשיו שבת, אנחנו נדבר מוצאי שבת. חברים, הגיע מוצאי שבת, ובינתיים כל השבת, הבחור שלנו מדושן עונג, אומר, שמע, ברוך השם, הרב הסכים איתו, אמר לי, יש לך מזל גדול שאתה הגעת לפה. ברור לגמרי שהרב מוצאי שבת מבטא את השידוך. מגיע מוצאי שבת והוא מדפק על הדלת שלו, אומר לו, כבוד הרב, חזרתי. אמר לו, כן. מה הרב החליט? אמר לו, תגיד לו, כמה זמן החתונה? אמר לו, עוד שבוע. אוקיי. כמה אתה התחייבת לתת? אמר לו, מיליון דולר. והשני, כמה? אמר לו, גם מיליון דולר. אמר לו, נהדר. אז בעזרת השם, עוד שבוע תהיה חופה, ואתה תיתן גם בשבילך וגם בשבילו. אמר לו, סליחה, כבוד הרב, אתה יום שישי אמרת לי שיש לי מזל גדול שהגעתי. אמר לו, נכון. אמרתי לך שיש לך מזל גדול שאתה זה שהגעת לפה, וזה לא הוא זה שהגיע לפה. יש לך מזל שאתה זה בצד הנותן ולא בצד של המקבל. אתה מעדיף להיות בצד השני? אתה מעדיף להיות שם? יש לך מזל גדול שאתה עדיין יכול לתת. רבותיי, על זה אומרת לנו התורה, ולא יהרה לבבך, בתיתך לו. זה שאתה עדיין יכול לתת, תדע לך, אתה צריך להיות שמח, אל יהרה לבבך. כל עוד אתה בצד הנותן, תיתן. ותמיד זה בלשון כפולה, נתון תיתן, פתוח תפתח, הענק תענק, כי זה קשה לנו. כי בני אדם קשה להם לשחרר, ואומרת לנו התורה, תיתן. כל עוד אתה בצד הנותן, תודה לבורא עולם, ולא יהרה לבבך בתיתך לו. שיהיה לכולנו בעזרת השם ברכה והצלחה. שבת שלום.